בסרטון הזה נצלול קצת למושגים של קרן כספית, מה זה קרן כספית, איך אפשר לקנות אותה, יתרונות חסרונות, קצת על המיסוי שם, ונעבור לכמה קרנות כאלה שתוכלו לבחור מהם ברגע שתרצו. בעיקרון קרן כספית היא קרן נאמנות לטווח קצר, שהמהווה תחליף לפקדונות הבנקים. שימו לב, זה מגוגל, קרן נאמנות לטווח קצר שמהווה תחליף לפקדונות הבנקים. זאת אומרת, אם הבנקים לא רוצים לתת לכם את הריבית של בנק ישראל, קרן כספית תוכל לתת לכם כמעט 99% מגובה הפקדון של בנק ישראל. זה אומר שבמשך שנים לא הייתה לנו בדיוק אלטרנטיבה, כי בנק ישראל היה על ריביות שקרובות לאפס, כרגע יש... בנק ישראל העלה את הריבית שלו ל-4.75, כן, משם נגזר הריבית על המשכנתא, ריבית על החסכונות וריביות על המינוס. אוקיי, אז מה שעשה בנק ישראל, הצטרף לבנקים עולמיים ולפד כמובן, והבנק שלנו בישראל החל מתחילת 2022 התחיל לעלות מאוד מאוד מהר את הריבית, וכרגע היא על 4.75, והבנק שלכם לא רוצה לתת לכם את זה, רק אם תתמקחו איתו אולי תקבלו את 4.5, אפילו 4 זה יהיה טוב, אפילו 4 בפיקדון יומי או פיקדון שנתי או מה שתבחרו. אז יש לנו אלטרנטיבה, קרן כספית היא האלטרנטיבה שלנו, קרן שאפשר לקנות בכל יום ואפשר למכור בכל יום, נזילה, אפשר ממש להיכנס אליה היום, לצאת אליה עוד חודש, אין שום בעיה, בכיף. קרן כספית, עוד קצת פה מגוגל, קרן כספית היא קרן נאמנות המשקיע באפיקים סולידיים לטווח קצר, ככה שהסיכון נמוך. הקרנות הכספיות הן בעלות רמת סיכון הנמוכה ביותר מכל קרנות הנאמנות. בישראל הוקמו קרנות כספיות בתחילת 2008 בעקבות תיקון בחקיקה אשר אפשר זאת. קיימות 45 קרנות כספיות, אני צריך לדוק אם זה עדיין 45 יותר, והן מנהלות סכום כולל של 20 מיליארד, יכול להיות שזה היה לפני כמה שנים, יכול להיות שהם זה כבר יותר. עכשיו, ריבית בנק ישראל יכולה לזוז, אז אם אתם הולכים להשאיר את הכסף שלכם בקרן, אז זה הולך כנראה גם להשתנות, ריבית יכולה לעלות, לרדת, אז קחו את זה בחשבון. כרגע אנחנו על ממוצע של 4.5-4.6 לשנה, ברגע שתשאירו, זה יצבור לכם ריביות שם. ברגע שתוציאו, אתם מקבלים את הריבית החלקית שלכם. אם תהיו שם רבעון, תקבלו בערך, בוא נגיד עכשיו, אפשר לקבל 4.66, חלקי 4, על כל רבעון תקבלו 1.16. שוב, זה נראה קצת, אבל בעבר הייתם מקבלים את זה לשנה. היום זה לרבעון, שזה לא רע. בתור תחליף למזומן, כן? אם יש לכם איזה 50 אלף שקלים בצד, 100 אלף שקלים בצד, קרן כספית יכולה להיות תחליף מזומן, תחליף מצוין למזומן. אוקיי? אז קרן כספית חזרה להיות רלוונטית, בגלל שבנק ישראל העלה לנו את הריביות. אגב, אם יש לכם דולרים, אתם יכולים לשים על קרנות כספיות שעוקפות אחרי האג"חים של ארצות הברית, ולקבל שם אפילו 5.5 ואפילו 6. כן, קרנות כספיות אחרות של בדולרים. למי שמשקיע בדולר, צריך לקחת בחשבון שיש גם תנודות על השקל דולר ואתם תרגישו את זה. איך לקנות קרן כספית? מאוד פשוט. נכנסים לגוגל, קוראים קצת איך משקיעים בקרן כספית, פותחים חשבון, ניירות ערך בבנק או בבית השקעות, כמו שאתם קונים מניות ואג"חים, מפקידים בו. את הסכום שאתם מבקשים להשקיע בקרן כספית, בא לכם לשים 50 אלף שקלים, 100 אלף שקלים לקבל 4.6%, וכרגע, או לבית השקעות, אפשר לעשות את זה עם בית השקעות כמו מיטב או אקסלנס וכאלה, ונותנים הוראת קנייה, אתם יכולים להעביר אותה טלפונית, יכולים לעשות את זה בבנק, או דרך האינטרנט, פשוט להעביר הוראת קנייה. הוראת מחירה, אותו דבר. אפשר לקנות את זה ואפשר גם להיפטר מזה מאוד מאוד מהר. זהו, ומה שתקבלו זה את החלק היחסי לכמה זמן שנשארתם. כמו שאמרתי, אם אתם שם שנה תקבלו 4.6, אם אתם שם
רבעון תקבלו 1 נקודה משהו לרבעון, אפשר גם לצאת לפני. אוקיי, עכשיו לגבי קרנות כספיות, כמה דוגמאות לקרנות כספיות. אתר פאונדר, יש לכם פה רשימה, מה שאני הייתי הולך, קודם כל, הנדמי ניהול הנמוכים ביותר, יש לכם פה את היעלון כספית, 4.66% לשנה, גם אתם יכולים ללכת לפי הגודל של הקרן, פשוט כל הקרנות הקטנות אולי לא להשקיע בהן, תיאורטית שנתית, יש פה כמה שעולות על ה-5, אבל אני רוצה משהו שהוא קרוב יותר לביצועים של בנק ישראל, 4.66, מתאים לי, אם זה יותר, אני לא יודע מאיפה מביאים את זה, אז עדיף שלא. אמרנו, יש את גודל הקרן, דמי ניהול ותשואה, וכמה דברים שחשובים. כמה יתרונות וחסרונות פה. טוב, נתנו פה רק יתרונות, אני אשאיר לכם את זה לקרוא, אבל כמה אני אעבור לכמה. אז אמרנו, קרן נאמנות לטווח קצר, מה בתחליף לפקדונות הבנקים, אפיקי השקעה סולידיים, מחם, של עד 90 יום, היא קונה אג"ח של עד 90 יום, וכשרף הדירוג הוא AA, אין לנו עמלות של דמי שמירה בבנק, אין עמלות קנייה מכירה, זה דבר, בבנקים אין לכם עמלת קנייה ומכירה, אבל בבתי השקעות יש. מנהל הקרן אינו משלם להם עמלות, שימו לב איך מדינת ישראל פה נתנה לכם מתנות, למי שרוצה לעשות על המזומן שלו, כן, על המזומן, לא על כסף שהוא משקיע, במניות, אפשר לעשות היום קצת יותר מ-4.5. ניתן להשקיע בהוראת קבע, אין צורך בסכום מינימלי, מס ריאלי, זה אומר אם אתם עושים 4.6 לשנה ויש אינפלציה של 4%, כמעט ולא תשלמו מס. אם לא תהיה אינפלציה, תשלמו 15% מס. בגדול אתם לא הולכים לשלם כמעט כלום. תקיפות, יכולת השוואה, פיקוח, ותק, יתרון לגודל, הקרנות הכספיות, כבר מנהלות סכום ענק של מיליארדי שקלים, והיכולת שלהם לדרוש ריביות גבוה על הפיקדון, בתוך הקרן גדול של כל טייקון אחר. רכישה בטוחה, לא צריך לתת מחיר מסוים, פשוט נותנים הוראת קנייה. לסיכום, הקרנות הכספיות הן בעלות הסיכון הנמוך ביותר מכל המכשירים הקיימים כיום בישראל, ומשמשות בהרבה מקרים כקרן ראשונה להשקעה אצל חסרי ידע פיננסי מוקדם. אוקיי. בסך הכל, קרנות כספיות, משהו שריבית שלא הייתה לנו פעם, כרגע ניתן לקחת את הכסף בעוש, 50,000 שקלים, לשים אותו שם, להשאיר איזה סכום לשימוש היומיומי, חודשי, ולסגור חלק מהכסף, 50 או 100,000 שקלים או 200,000 שקלים למי שאין לו ידע, בתחום של מניות, עדיף לשים על זה, אולי אפשר לקחת איזה 2-3 קרנות, כדי לפזר למרות שזה בטוח, זהו חברים, עד כאן, אני אשאיר לכם את הלינק הזה לגבי קרנות כספיות, יופי של השקעה, למזומן שלכם, לגבי מניות וכאלה, נמשיך בסרטונים אחרים, יאללה חברים, נתראה.